האיש המשמעותי בירושלים, כמעט כמו ראש העיר, יושב ראש מחוז ירושלים, עורך דין אשר אקסלרוד. תודה יעל היקרה. יצחק היקר, שבזכותך כולנו מתכנסים לכאן. כבוד השר כהנא, יושבת ראש הקואליציה, חברת הכנסת סילמן, כבוד המשנה לנשיאה בית המשפט העליון, כבוד השופט ניר הנדל, כבוד השופט דרורי, כבוד השופט שפיצר, פרופסור הכהן, אנשי אקדמיה נכבדים, חברים נכבדים, מכובדיי כולם, אני תמיד נופל בפח הזה ואני אחרי זה חושב את מי השמטתי, ובאמת אין לי כוונה להשמיד אף לא אחד מכם. אני לא רוצה לחטוא בהטרחת הציבור, אני רוצה להתייחס לשתי נקודות. הנקודה הראשונה שאני רוצה להתייחס אליה, קוראים לה יצחק נטוביץ'. יצחק היקר, שאתה בתל אביב ומצודתך פרוסה בירושלים, וכל שנה, למעט שנות קורונה אולי, אתה מכבד אותנו, אתה ויעל וכל האנשים הטובים שעוזרים בעדך, חבר מטיביך, מביאים תורה לירושלים כדי שנוכל לייצא אותה. אתה, ובזכותך ובזכות פועלך, אנחנו מבורכים כאן כולנו. אני מודה לך בשם הקהילה בירושלים, בשם משקת עורכי הדין בירושלים ובשם התושבים על הברכה שאתה מביא לנו בפועלך זה. המשך בו. ושוב, כדי להימנע מהדרכת הציבור, אני רוצה להתייחס רק לעוד נקודה אחת קטנה. זכיתי לכהן כ3 קדנציות עד אתה כחבר בוועדה לבחירה דיינים, ויחליפו אותי 2 חברים טובים שנמצאים כאן, חברתי יעל דולה וחברי יצחק גורדון, ותחת שרביטו של שר הדתות החדש, חבר הכנסת מתן כהנא. אני מתוך 3 הקדנציות האלה שהייתי בהן, למעשה המשמעותית והמהותית היחידה הייתה הקדנציה האחרונה. תחת שרביטה של שרת המשפטים המצוינת המעולה שאנחנו מתגעגעים אליה, איילת שקד, הייתה כהונה מדהימה בוועדה הזו. נבחרו כמעט 40 דיינים אחרי חידלון של שנים. בשכלה הטוב היא הצליחה לאחד בין 3 סקטורים, 3 זרמים שיש בוועדה הזו, ולעשות מינויים מצוינים, אולי לא הכי טובים שרצינו, אבל מינויים מצוינים וטובים. אני מבקש מכם, בשם הציבור, שתמשיכו באותו קו ושימונו הדיינים הטובים ביותר שיש. זה חשוב, זה חשוב לא לציבור החרדי ולא לציבור של הציונות הדתית ולא לשומרי המצוות. חשוב לזכור שהבחירות הללו של הדיינים שמכהנים במערכת נותנים את השירות לכל הציבור היהודי במדינת ישראל. אין לכם מושג איזה הבדל, ומי שיודע, אני כבר 42 שנה במקצוע הזה בעריכת הדין, ואני שומע מהציבור שלי פה בירושלים, אין לכם מושג איזה שיפור חל במערכת בתי הדין בעקבות המינויים הללו, ואני מבקש מכם, המשיכו בפועלה זה של השרה שקד, עלו והצליחו. נקודה אחרונה שאני רוצה להתייחס אליה, אמרתי 2, אבל חצי נקודה. נמצא איתנו כאן פרופסור אביעד הכהן, שבזכות אביו, הרב מנחם הכהן, התרחש החיבור שלי לתחום המשפט העברי. מי שלא מכיר אותי, אז כדאי לדעת שאת זה אני שם לכבוד המעמד, כי בדרך כלל אני הולך כך. ובזכותו של הרב מנחם הכהן, שהביא אותי לצוות ההוראה של המדרשה למורשת היהדות, שנקראת היום נדמה לי מדרשת ספיר ברובע היהודי, בזכותו זכיתי להתקרב ולאפשר למשפט העברי לחבק אותי. וזה מחזיר אותי לנקודה הראשונה. זה חשוב לי, זה חשוב לכל האנשים שמכירים אותי, זה חשוב לעולם המשפט הישראלי. יצחק, אתה, יעל וכל חבר מטיביכם, המשיכו בדרככם זו. תודה רבה.